אני אומר באמת, תראה, אין לך עצם בלשון, יש כאלה ש... מה זה ביטוי? זה אומר שכאילו אני לא מסנן מילים? זאת אומרת שאין לך אלוהים. אבל במילים אחרות, טוב, אתה דתי בכל זאת רב, אז אין לך עצם בלשון, אתה אומר מה שבא לך על מי שבא לך, ושום דבר עוד לא קרה. תביעת דיבה? לא. עוד לא. איום בתביעת דיבה? עוד לא. לא שלחו לי כלום. שב"כ, מוסד, משטרה, סתם פרקליטות, לא, כלום. אני חושב שזה תעודת עניות לכל הגופים שאמרת, אתה מבין? זה שהם עוד לא התנפלו עליי. אני באמת לא מבין למה לא. אבל בכנות ככה, אתה יודע, בינינו. כן? טלפון מהשב"כ יאפס אותך. טלפון מהמשטרה יאפס אותך. שום פנים ואופן. הפוך. אם עכשיו אני מקבל טלפון מהשב"כ, שאומר, אולי כדאי לך לחשוב יותר טוב על מה שאתה אומר, וואו, אני הולך לתמלל את זה, אני הולך להעלות מחזה שנקרא השיחה מהשב"כ. אני מתחיל להקליט את הפודקאסט בשעה שהבעיה שיושב מולי נמצא בשיחת טלפון. אני כבר רבע שעה מבקש מאנשים להשתיק טלפונים, אך ללא הועיל. תמיר דורטל. איך קוראים לך, תזכיר לי? תמיר דורטל, מישהו כתב לי, הולך להיות דרבי. א', זה מחמאה גדולה. אני רק נכנסתי לתחום. אתה קראת לי מונופול לפני רגע. אוקיי. זה היה לא לציטוט או לייחוס ושום דבר, אבל סבבה, אם אנחנו כבר חושפים מידע. כן. במשך תקופה ארוכה אתה היית המונופול של תחום הפודקאסט הראוי להאזנה, נקרא לזה ככה. למרות שהוא היה רציני מדי. מה הוא היה? רציני מדי. בסדר, לא. אני לא חיפשתי נישה, אני פשוט מצחיק, אבל לא היה באמת, לא היה פודקאסט תקופה ארוכה. אני יודע שהייתי בוואקום, אבל מה שאני אומר זה... זיהית שוק באמת, לא שמאלני. אני חושב שיותר אולי חשוב מלעשות פוליטיקה טובה או נורמלית, או כזאת שגורמת לנו לחיות פה בארץ הזאת ולא למות כמו מוזלמנים. כן. יש ערך אדיר לבידור, אדיר. זאת אומרת, אנשים לא מבינים עד כמה התרבות מורכבת לא רק ממילים מעוגנות שנאמרות ברצינות יתר. זה הייתה מחמאה עכשיו? לא. או סוג של כאילו, הסבר למה זה חשוב מה שאני עושה. זה מחמאה לך, זה לא מחמאה לי. לא, לי. אני לא יודע לעשות... לא, לי. לא חשדתי בכך שאתה מחמיא לעצמך. לא. לא, אני אמרתי תודה. בבקשה. באמת, יש פה... אוקיי, אנחנו מתחילים שוב. אני שמח מאוד שבאת לפה. אני התארחתי אצלך. על הספה בבורסה. על הספה בבורסה. אתה הוצאת מכשיר שנראה כמו... פלאפון של פעם. לא, זה היה נראה כמו מכשיר של מלחמת העולם השנייה, של מפנח צפנים או משהו. כן, נכון. עם חוגות כאלה. עם חוגות ועם זה, וזה היה מאוד, זו הייתה תחושה מאוד קונספירטיבית, ואנחנו נגיע לזה בהמשך. ולמה לא העתקת אז כבר את הקונספט של פודקאסט ולהיכנס לתחום? באמת, אני חייב לומר דבר אחד, יש דבר אחד שאתה יודע, אתם מדברים בתקשורת, יש לך דבר אחד לומר, תגיד אותו בהתחלה, שלא תשכח, שהעורך לא יבלבל את עצמו, יבלבל אותך. אתה זה הוכחה לזה שאין ממה לפחד. עוד לא קיבלת טלפון מהשב"כ, עוד לא באו מעיריית תל אביב לקרליבך בשביל לדאוג לזה שהעסק שלך יסגר, גם לא עיריית פתח תקווה, עוד לא עצרו אותך במשטרה, השם שלך עוד לא א', ועוד לא א', כן, עוד לא אורי מלמד, הכל בסדר. זאת אומרת, אין ממה לפחד, אנחנו מפחדים מהצל של עצמנו. הנה, אני 6 שנים בתחום, 1,000,000 האזנות בחודש, וואלה, עוד אף אחד לא יתקשר, הכל בסדר. השב"כ לא עצר אותי. אני לא יודע איך להגיב לאמירה הזאת. או שאני לא מספיק משמעותי, או שאני מה לפחד. 3 דברים. א', אתה צודק ב1,000%. לא לפחד. דבר שני, לפחות לגביי, אני אומר, יכול להיות שזה עוד לא הגיע מספיק לאוזניים הנכונות. עשו לך כבר כתבה, אבל זהו. 2. המקסימום שלהם זה כתבה בעין השביעית. לא, אבל באמת. המקסימום, מזה אנחנו מפחדים מכתבה בעין השביעית. והדבר השלישי, זה שאתה עכשיו עושה, אתה מנחס עכשיו את הסיטואציה, אתה מבין? שאתה מנחוס עכשיו, לא אומרים, טוב, יפה מאוד, השב"כ, אם אתה רוצה להזמין את השב"כ, תגיד את זה. השב"כ לא יעשה שום דבר. רגע, איפה הפיל שבחדר? רגע. לא, קח אותו לשם רגע. לא, זה חשוב לא להתעלם מהפיל שבחדר? אוקיי. יש לנו את הפיל שבחדר, נעבור לאייטם הבא. אז זה מה זה דבר, כאילו, אתה אומר, הדבר שרצית לא לשכוח לומר, כן, אני אומר באמת, תראה, אין לך עצם בלשון, יש כאלה ש... מה זה ביטוי? זה אומר שכאילו אני לא מסנן מילים? זאת אומרת שאין לך אלוהים. אבל במילים אחרות, טוב, אתה דתי בכל זאת רב, כן. אז
אין לך עצם בלשון, אתה אומר מה שבא לך, על מי שבא לך, ושום דבר עוד לא קרה. תביעת דיבה? לא. עוד לא. איום בתביעת דיבה? עוד לא. לא שלחו לי כלום. שב"כ, מוסד, משטרה, סתם פרקליטות, לא, כלום. אין ממה לפחד, ואתה פחדת עד 7 לאוקטובר להגיד דברים. בהחלט. אולי כי ידעת שאין לך עצם בלשון. נגיד, אני מסנן בכל זאת. יפה. אבל... ברור שידעתי. אבל... דע לך שהדברים שאני אומר פה, הם, נניח, 70% בערך מבחינת החומרה, לעומת מה שאני אומר בבית. כן? הייתי בבית. אז יש לי איזושהי עצם. אבל הייתי בבית. אני יודע שזה 99%. זה היום כיפור, לא, אתה לא נחשפת לדברים חמורים. אתה צריך לראות אותי כשאני עומד על המרפסת ברוטשילד, ומוצא שבת, ויש את הצעדה של החולצות החומות, הזומבים של קפלן, עם אני קורא להם ה-SA. בדיוק, חולצות חומות. אמרנו אותו... לא, אני מתרגם למי שלא מכיר את ההיסטוריה. כן. איך קראו לו? ארנסט רום. רום. ארנסט, זה השם. כן, ארנסט רום. כן. הוא היה, אני חושב, אחד גיבורי המאבק הלהט"בי בגרמניה של תחילת שנות ה-30. ולכן היטלר דאג לזה שהוא יוסר מהשולחן לדבר הזה. מה זה? בליל עסקים ארוכות. כמה אפשר. נכון? כן, אגב, עד שאין שופט ישראלי או שופטת ישראלית שתגיד לי מה אורך הסכין הרלוונטי, אני לא מתכוון לקרוא לזה ליל הסכין מארוכות. זה ליל הסכינים. לא, תראה, גם בגרמניה היה בית משפט לחוקה שיכל לעשות כל דבר שבעולם. מה לעשות שהוא פשוט היה נאצי, אז הוא לא פסל את המהפכה הנאצית. כן. זאת אומרת... זה כאילו שהיית אומר שפה היה קם באיזשהו בית משפט. שהוא שמרני נגיד. לא, שהוא לא שמרני, והוא היה פשוט דוחף את האג'נדה, לא משנה. אנחנו לא משווים שום דבר לתקופות אפלות. אנחנו בכל זאת לא גנרלים שיכולים להגיד דברים כאלה. כן. טוב, אני חושב, לא. אני חושב שזה תעודת עניות לכל הגופים שאמרת, אתה מבין? זה שהם עוד לא יתנפלו עליי. אני באמת לא מבין למה לא. בסך הכל טלפון אחד, מה, קשה לנו להרים טלפון? ככה, לתת קצת יחס לבן אדם, בכל זאת הוא מסית ומדיח. קיבלתי פעם אחת טלפון מהמשטרה, פעם אחת בחיים שלי, קיבלתי טלפון מהמשטרה, עקב איזשהו עימות מילולי שהיה לי עם בן אדם, שהבן אדם הזה בעקבות העימות חש מאוים, ממני, of all people. אתה יודע, אבל נראה לי שכן טלפון מהשב"כ יאפס אותך. כאילו... שנייה באמצע סיפור. בוא'נה, מה זה? קשב וריכוז? שנייה, אני פשוט לא לקחתי את התפקיד שלך, הגעתי לבעל הבית. ואני מתנהג כמוך. אני בפודקאסט כאן, בניגוד אליך, אני מארח אנשים. אתה מזמין אנשים, אתם יושבים בנחת, ואתה מראיין אותו. מעניין אותך מה יש לו להגיד, מי הוא, אתה מגלה לאנשים בעצם, חושף בפני אנשים מי הבן אדם. אני מארח, קיבלת כוס מים, הצעתי קפה, לא רצית, הכל בסדר. אבל תתנהג מאורח. אין בעיה. אוקיי, אז קיבלת טלפון ממישהו מהמשטרה, שזה עימות פיזי, עימות מילולי. עימות מילולי, ואני אומר, כתוצאה מהעימות המילולי, הבן אדם הזה נלחץ, והתקשר למשטרה. התקשר אליי שוטר מתחנת משהו בתל אביב. לב אביר, יורי, ואמר לי, כן, אתה איימת על זה? מה פתאום? טוב, בסדר, לא משנה, אל תפריעו לי. אז אל תדבר איתו יותר. אמרתי לו, אוקיי, אין בעיה. טוב, שלום. זה היה הטיפול המשטרתי אבל בכנות ככה, אתה יודע, בינינו. כן? טלפון מהשב"כ יאפס אותך. טלפון מהמשטרה יאפס אותך. שום פנים ובוב. הפוך. אם עכשיו אני מקבל טלפון מהשב"כ, שאומר, אולי כדאי לך לחשוב יותר טוב על מה שאתה אומר, וואו, אני הולך לתמלל את זה, אני הולך להעלות מחזה, שנקרא השיחה מהשב"כ, לחשוף שמות, הכל, לא. יש לך מה לחשוף ועוד לא חשפת? מעניין. מה זה לחשוף? יש לי, א' כן, אבל בעיקר אני אכנס לזה באופן יותר, אני לא עוסק בזה כל היום, אתה יודע, יש לי עוד תחביבים, כמו 7 ילדים ומסעדות, אבל אם הם יעצבנו אותי, אז אני אאלץ להתמסר לזה, כמו שפי. שפי, היא לא התכוונה מההתחלה שזה יהיה הפרויקט חיים שלה, נכון? אבל הם אילצו אותה. דרכו, אז היא נהייתה פרויקט, אז גם אני אהיה פרויקט, לא יודע. אני לא רוצה, כל סדר. טוב, אנחנו נתחיל... ראית שראש השב"כ, רונן ברזובסקי, רונן בר, רונן בריסטה, כל אחד ואיך שיוצא לקרוא לאיש המתונף, המתועב, הארור הזה, הפושע הזה, שכל דקה שהוא לא נמק בצינוק, היא בושה עבור כולנו, היא מראה עד כמה אנחנו עדיין לא שולטים במה שקורה פה, אנחנו עדיין לא ריבוניים בארצנו,
עזוב צינוק, הוא עדיין ראש השב"כ. אתה מבין שהוא עדיין ראש השב"כ? תגיד לי באיזה מערכת, לא יודע מה, אתה יודע, באיזה מערכות עבדת, אבל היית בכל מיני מערכות. אתה איש שמכיר מערכות. אני מרגיש ככה. יש לי תחושה שאתה איש, אני לא הייתי באף מערכת, אבל אתה היית. אני עבדתי בעליון, נגיד. עבדת בעליון? כן. איפה? מה עבדת? מה? בעליון, שמה, איפה שיושבים... רגע, התרעת שתול. אוקיי, עבדת בעליון. עבדתי בעליון, האשמתי את המתנחלים ברצח רבין, שמחתי שהייתה התנתקות, כן. הוריי מצביעי מרץ העבודה כזה לסירוגין כדי לגוון, אתה יודע, שלא בכל זאת איון שקט לחלוטין. אני ב-92 הייתה לי התלבטות עד הרגע האחרון. עד הרגע האחרון, עבודה מרץ. וואו. לא, זה היה... למרות שהיית בקמפיין של רבין. בגלל לא למרות. הטבעי היה מרץ. שנייה, אבל עדי קוניאק לא גרמו לך להתאהב בו? עוד אומר? עדי הקוניאק. רבין אהב קוניאק, למי שלא מכיר את הבדיחה. על חשבוננו. לא, אני עקבתי אחריו. אוקיי, אני אנסח את זה שוב. אתה עקבת אחריו יחד עם יגאל עמיר. אני הסתובבתי יחד איתו, כחלק מהצוות, הסתובבתי יחד איתו במימונות, במקומות וזה, ולהוציא כל אינסרטים עם המיקרופון, והכל בסדר. אני חוזר רגע לנושא, לא, אני אתכוון, במובן המערכתי, לא במובן של הדיפ סטייט או של השמאל. איך מערכת עובדת? באיזה מערכת בעולם? איזושהי מערכת? מסעדה, תאגיד מקדונלדס, מייקרוסופט, מה שאתה רוצה. בן אדם עושה את הנזק הכי גדול אי פעם, בתולדות, ברמה של לשרוף את כל התאגיד, והוא מגיע למחרת בבוקר, כמו קריימר בזמנו, מגיע בבוקר לעבודה כאילו כלום, וכולם משתפים פעולה עם זה. 2 מילים, מערכת מפאי. זהו. הפנקס האדום, גם 2 מילים. מה זאת אומרת? מה? זאת אומרת, הבירוקרטיה הישראלית היא חולה מהשורש, עוד משנות ה-20, זאת אומרת, הסדר הקיבוצים הראשון היה כבר בשנות ה-20. הפעם הראשונה שהם פשטו רגל הייתה בשנות ה-20. בשנות ה-30, עוד הסדר. יש לזה את כל זה בספר, שנקרא אתמול וכישלון, של דניאל דורון, זכרונו לברכה, ספר נהדר, שמתאר את כל הכשלים של הקיבוצים. הוא באמת היה איזשהו, נכון? חלוץ. הוא היה חלוץ. החשיבה של שוק חופשי ושל, נכון? בן אדם אדיר. בעולם אדום. כן, נכון. סתם שתבין, הייתה בסוכנות היהודית מין לשכה למניעת הפצצות או ידוע הציבור גם בהפצצות במלחמת העולם השנייה. ואז נגמרה המלחמה, ומטוסים מסטר שמיט וכל מיני מטוסים נאצים הפסיקו לטוס כאן מעל שמי תל אביב. בעיקר איטלקיים. רגע, בעיקר איטלקיים. ואז נכון. יש לי עדיין חשבון מר עם ואז ברל כצנלסון, שעמד בראש המחלקה של ראש המחלקה, אמר, טוב, מה נעשה במחלקה? הרי יש פה פקידים, אי אפשר לפטר אותם. אז מה, הם הצליחו מעל כל... זה ככה, זאת תורה וזה שכרה? ככה המלחמה. לא, אבל ככה... רגע, זה גומל רע לאנשים. השוס הוא שבמקום לפטר את הפקידים ואת הזה, ואת כל האנשים ולשלוח אותם הביתה, כדי לחסוך בכספי הציבור, אמרו, לא, נמיר את זה במחלקה לשינוי, עידוד שינוי שמות המשפחה, לשם משפחה עברי. כדי שהרב גורנצ'יק יהיה גורן, וכל מיני יגאל אלון, יהיה יגאל אלון, כל מיני כאלה. איזה נחמד. במקום לפטר את הפקידים, לכו הביתה, לא, נמציא תפקיד חדש. בסדר, לא, אני חשבתי שזה הולך להיות עוד יותר גרוע. זה יכול להיות יותר גרוע? כן. זה כספי המסים שלנו. לא, שהמחלקה תישאר. אני חושב שהם ישאירו את המחלקות 20 שנה קדימה, לא, כי לך תדע, לא, ועוד שנתיים פתאום המצב יידרדר, הרוסים יבואו, אתה לא יכול לסגור סתם. אתה חייב לתת קרדיט למערכות כאלה, שמשנות ה-40 ועד היום הם קצת הושחתו. זאת אומרת, היה צריך ללכת מאיזשהו מקום ולהיות מושחת יותר ויותר ויותר. בשנות ה-40 עוד היה אויבים אמיתיים. עכשיו, חמאס, מורתע וזה. פעם לא יכולת לומר את זה. פעם באמת פחדו מהאויב, אמרו, אנחנו לא יכולים להשאיר את זה למחלקה באמת מיותרת. נעשה משהו ערכי בכסף. אני מוחזב. באמת. אם אני הייתי שם, זה ה-DNA אבל. אני הייתי משאיר, אם אני הייתי שם, אני הייתי משאיר את המחלקה עם אותו שם, לפחות 20 שנה קדימה. בלי למצמץ בכלל. ועכשיו כמה מילים על נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק בסוג הפתרונות שהוא יוצר. אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר
כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ, 054-243-8624, או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. סבא שלי היה איש מפאי, סבא דוב זיכרונו לברכה היה איש מפאי, שדיברתי על זה פעם, באיזשהו דרג ביניים כזה. וזה כמו בקיבוץ למשל, איך זה עובד, יש רוטציה אופקית. זאת אומרת, מי שהיה גזבר יהפוך להיות מרכזי משק, יהפוך להיות מזכיר, יהפוך להיות אותם אנשים פשוט מחליפים את התפקידים בלבל מסוים. אז הוא היה מנהל מחוז תל אביב של קופת חולים כללית. זה לא דרג ביניים. זה ביניים, לא, זה ביניים. הוא לא חבר כנסת, הוא לא בוועדה מסדרת, הוא לא, זה ביניים. זה לא רע. זה לא רע. זה טוב. זה ביניים גבוה. נגיד, סבא שלי היה פקיד שומה. אוקיי. זה גם. לא, אוקיי, אבל זה לא, אל תשווה. אסור להשוות. אתה יודע שאסור להשוות, נכון? די. עד סבא עמנואל. הם כמו. אז הוא היה, עכשיו לא היה לו שום קשר כמובן לרפואה או לחולים או לקופות או שום דבר. אוקיי, אחר כך הוא היה יושב ראש איגוד הכדורמים בישראל. הוא לא ידע לשחות. הוא ידע להביא תקציבים? כן. הוא ידע לנהל, הוא היה איש ניהול. הוא היה איש ניהולי. יופי. לא, מתישהו זה הפך להיות מביך, סיפרתי לזה, ניצחון ביוגוסלביה פעם, החבר'ה זרקו אותו למים, ובנס נמנעה טרגדיה, זו כותרת נהדרת, אבל יושב ראש איגוד הכדורמים טבע בזה, נכון, זה היה יכול להיות בשעשע, ואז הוא היה מזכיר ארגון סוכני הסנה, הסנה היא חברת ביטוח גדולה, הסתדרותית, אז הוא היה, שוב, הוא לא סוכן ביטוח, לא שום דבר. דרג ביניהם שאתה, ברגע שנכנסת לתלם, אתה בסדר, הכל בסדר. אבל זה לא מסביר לי, ב-2025, איך אני סועד המשפטים, אנחנו כבר ב-2025 ועדיין ככה וככה. אתה לא יודעת, מישהו הבטיח לך משהו. אתה רק משתמש בכל הדוגמות הפרוגרסיביות, שאומרות שבעצם המציאות הולכת ומתקדמת בהכרח. בדיוק. ב-2025 אמורי מציאות מתוקנת הרבה יותר. הרבה יותר. לא, הרבה יותר מושחתת כל עוד אין רפורמות וכל עוד לא מפטרים אנשים וזורקים אותם הביתה. כן, יפה. אפוארה. אנחנו מחכים למר אפוארה. אנחנו מחכים לעוד ריטוויט של מילי. אתה תהיה מילי? מי יהיה חבר מילי שלנו? מי יהיה דונלד טראמפ שלנו? מי יהיה? אוי ואבוי, חס וחלילה. מי יהיה? לא, אני אגיד לך מה. אנשים לא מבינים. אני לשאלה, מה אני אגיד לך מה? אני פוליטיקאי, אני אגיד לך מה. אז אני לא מתאים להיות פוליטיקאי, אני מתאים לו לענות על השאלות. בדיוק כמו שמעון פרס. אני אגיד לך מה, יותר מי לא זו השאלה. לא זו השאלה, אני צריך להגיד לך, יותר מי שמשפיע על פוליטיקאי, מי הבן אדם בשלטון, מי החבר מילי חדש, מאוד חשוב, מאוד, דבר קריטי. כן? האסנציאלי. הוא עושה בן גוריון. אני לא יודע אפילו מה אני עושה. עברת פרס, בן גוריון, ליבוביץ'. ליבוביץ'. כן. מאוד חשוב מה התמריצים, מאוד חשוב מי נותן לך בראש עם פטיש 5 קילו, זה יותר חשוב. התפקיד שלך הוא להיות מאחורי המיקרופון, להצחיק אותנו, לתת ביקורת ולטנף על רונן ברוביץ', בריסטה, מה שזה. זה התפקיד שלך. לא ללכת לפוליטיקה. לא, גם לא שלי. אבל מי, כי ברגע שאני אלך לכנסת, חס וחלילה, אני לא אהיה מול מיקרופון, ואז ההשפעה הציבורית תהיה יותר נמוכה. הבנתי, רק שאלתי אם אתה מזהה במרחב הציבורי, אתה נפגש עם המון אנשים, אתה שואל את השאלה לא נכונה. השאלה הנכונה זה כמה תקשורת תהיה מימין שיפעיל עליהם לחץ. נכון, מעולה. כל עוד זה לא יהיה, גם הביבי נתניהו שכתב את מקום תחת השמש, יהפוך להיות שמעון פרס. נכון. וזה משהו היום. הוא שמעון פרס. הוא חתם על עסקת קנייה אחת, שליט, עסקת קנייה שנייה, בהפסקת דצמבר. לא, הוא לא שמעון פרס. אם הוא היה שמעון פרס, יותר גרוע? לא היינו תוקפים בלבנון, כמו שמעון פרס. לא תקפנו בלבנון. לא היינו... תמשיך. מה זה בלבנון? 2 קילומטר? פירקנו את השדרה המרכזית של חיזבאללה. דוקטרינת דחיה, אם זכור לי, זה של חלוץ, נכון? חלוץ לא, אבל זה לא... לא, חלוץ אבל סתם, בוא נפציץ ויהיה בסדר. מה, לא הבנתי. ומה נתניהו עשה? זה דוקטרינה הפוכה. מה נתניהו עשה? איכשהו חיסל את כל צמרת החיזבאללה? לא, חיזבאללה ארגון לא מתפקד כרגע? כן? בגדול? וואלה. לא, ככה שמעתי, לא יודע. לא יודע. ככה ערבים אומרים. כל עוד אין התיישבות או כיבוש בלבנון, לא מקסימליסט. מבצע ליטני פעם זה היה, אתה יודע, מבצע יומיים, כאילו, אבא שלי הלך לשם לטיול שנתי. לא, בסדר, כל המערכת הידרדרה לעברי פי פחד שמאלנים, זה ודאי. אנשים אומרים... גם נסוגנו. לא, אנשים אומרים לי, אתה ימין קיצוני.
ואני כזה, לא, בוא נבהיר רגע משהו. אני איש מרכז מתון. זה אני המרכז. פשוט אני נקודת המרכז, ממש. נכון, ששנות ה-70. אתה איש מרכז מתון פשוט של 50 שנה אחורה. בדיוק. וכיוון שאנחנו לא סבורים שבהכרח המציאות הולכת ליניארית לעבר השמש, פנינו על השמש העולה, אז השנים האלה יכולות לחזור איש מטוטלת. ואני אהפוך להיות, המגמה שלי, הרצון שלי להפוך להיות איש מרכז. אני מייחל ליום שבו, אני אגיד לאנשים, חביבי, נסחפת. מי ימינה ממך? בוא נדבר על זה. כרגע, אני לא מכיר אף אחד. גם אני לא. אני לא מכיר עמדה, בטח לא במיקרופון פתוח, במיקרופון פתוח במצלמה, לא מכיר אף אחד. ואני לא רוצה להחמיא לעצמי יותר מדי. או אפילו אם אני רוצה, אבל אני לא אעשה את זה. אבל אני חושב שחלק מהעובדה שטרנספר עבר להיות משהו שאומרים אותו בלי להתבלבל בך, בלי למצמץ, זה שעזתי עם נאצים בלי למצמץ, אני תרמתי את הטיפה שלי לדבר הזה. אנשים כתבו לי את זה. חיימו לי את הלב. אמרו לי, כל הכבוד, אתה נותן לנו כוח להגיד את זה גם. להגיד את הדברים האלה. והייתה בהפגנה במוצ"ש בירושלים, של, אני לא יודע של מי, אבל שמאל, ויש שם תמונה של תומר פרסיקו. ראיינת אותו? כן. דוקטור. תומר פרסיקו, או כמו שאני הבדלתי בין, בקטע ההבחנה שלי בין דוקטור לדוקטור? לא. אם אתה דוקטור במשהו אמיתי, אתה דוקטור. אבל אם אתה דוקטור במדעי הפרסיקו, אז מצד אחד, יש לך דוקטורט, מצד שני, זה לא באמת. אז כל פעם שמציגים אותו, צריך לעשות ככה. דוקטור תומר פרסיקו עומד עם מבט מלא יגון או מלא רצינות ותהומית. מגע מרצין. ומחזיק שלט שכתוב עליו, טרנספר X, עסקה V. יפה. הוא במגננה כרגע, אתה מבין שזה דבר נהדר? הוא מגיב עכשיו. למה אתה חושב הוא לא לחם נגד הטרנספר? כי זה היה, אף אחד לא יעז להגיד את זה. היום אנחנו, תודה לטראמפ, היום אנחנו במצב שבו הפתרון הכי פשוט, הכי הגיוני, הכי הומני, הכי ריאלי גם בעיניי, ופתרון שבו מאמינים 90% מהיהודים, לפחות 90% מהיהודים שיושבים כאן בארץ ישראל, במדינת ישראל, הפער בין דבר ש90% מהאנשים מאמינים בו, לבין משהו שאסור להגיד אותו, שזה עבירה על חוק להגיד אותו, זה רק במשטרים אולטרה טוטליטריים יכול לקרות. כולם יודעים, אף אחד לא יכול להגיד. זה חייב להתפוצץ איכשהו, מישהו צריך לדקור את הדבר הזה, לנרמל, וחלק מהנרמול, נחזור לזה שוב, חלק מהנרמול שהדבר הזה זה להבהיר שהאופציות אחרות הן לא נורמליות, הן פסיכוטיות, הן פושעות, הן רשע ממש. אתה רוצה להגיד לי שאתה מעדיף, במקום לפתור את זה בדרכי שלום ואוניות, אתה מעדיף שנמשיך להקיז דם. כן, אתה רוצה מאות, אלפים, עשרות אלפים של הרוגים, פצועים, כל זה אתה רוצה, עדיף לך מאשר שיאשימו אותך בטיהור אתני. אתה בן אדם מרושע. כל מי שעושה דבר כזה הוא בן אדם מרושע. ואני אתקע בכל כך הרבה כאלה עכשיו. מימין, לא שמאלנים. שמאלנים אני כבר לא מעניין. מה אתה עושה? סליחה שאני... שים לעצמה עליו. הנה. את צריכה להראות שהוא עושה כל מיני דברים. הנה, אני עושה משהו. אני מחפש ציטוטים, אני רוצה להגיד לך סתם 3 ציטוטים, ותגיד לי אם אתה מסכים. קדימה. תראה איך הפכתי למראיין. אני לא שונא ערבים, אני אוהב יהודים. מאיר כהנא. וואו. בראשון. אני מאחל לערבים את כל הטוב שבעולם. במקום אחר. כל הערבים לא שווים יהודי אחד. אין דו-קיום איתם. אין דו-קיום עם סרטן. והערבים בתוכנו עם סרטן. לא יאומן איך... לא, היה לנו מישהו, לפני 50 שנה, לפני שהוא נרצח על ידי מחבל מאל-קאידה, שאמר את כל הדברים, אפשר להגיד, לא כל הדברים שהוא אמר, אני מסכים, אבל המשפטים האחרונים, וואו. והדחנו אותו מהכנסת, כן. הפכנו את השם שלו למילה גסה. בדיוק. הכהניסטים. עכשיו אני חייב לומר לך שנחשפתי להגות של הרב כהנא, עוד לפני שחזרתי בתשובה, כאילו, אתה יודע, הרי היה איזה דיבייט בין אלן דרשוויץ לבין הרב מאיר כהנא. ראיתי אותו, מין דיבייט כזה באינטרנט נמצא. לא נכחת בה. לא נכחתי, הייתי עוד בקושי בן 4. בבטן של אמא שלי.
אתה היית סקרן פוליטית מגיל צעיר? הייתי סקרן. לא. אמרתי, בוא נראה איך... שנייה, שאלתי שאלה. הגדול... שאלתי שאלה רגע. תן בראש. אתה היית סקרן פוליטית מגיל צעיר? לא, קראתי הארץ. מה? לא, קראתי הארץ. בדיוק. יש פה פאנץ'. זה מאוד. פוליטיקה לא מעניינת אותי, אני קורא הארץ. לא, זה דוגמה. אני לא סקרן, אני קורא... לא, אני רציני, באמת קראתי הארץ, באמת. לא, בסדר, אני לא סקרן, אני קורא הארץ. בדיוק, נכון, אני רוצה לדעת מה הדוגמות הנכונות, ולבצע אותן. ואז ראיתי את הדיבייט הזה, ואמרתי, וואו, הרב כהנא ניגב עם אלן דרשוויץ את הרצפה. זה דיבייט לפנתיאון. דרך אגב, ברוב של הפנתיאון, לקחתי אותו, את הסאונד שלו, שיפרתי אותו לסאונד של המאה ה-21, שסאונד זה כן דבר שמשתפר, ועכשיו אפשר להאזין לו בכיף. אופה, אתה עם הלהאזין שלך, אני פשוט לא... אוקיי, זה ביוטיוב, עם רעש קצת מעצבן. אפשר להקשיב לזה, ויש גם כתוביות בעברית למי שלא... אתה לא יכול להעלות את זה, להצמיד את הסאונד המשופר שלך לסרטון ההוא? לא. אני יכול להעלות את הסרטון מחדש, זה מה שעשיתי. בכל אופן, תחפשו, הרב כהנא, אלן דרשוויץ, זה דיבייט הכי טוב שראיתי בחיים שלי, זה ממש דיבייטים כללים. כל אחד 5 דקות, ומתייחסים אחד לטיעון שלו, של השני, לא כמו שקורה פה בשיחה הזאת, שאתה מה שאתה רוצה, אני מה שאני רוצה, ושנינו צוחקים. אני מעדיף ככה, בדבר הזה אני כל כך לא אמריקאי. לא, אבל באמת, הטיעונים שלו משכנעים, זה הבעיה. ואז, מה אומרים? לא, נשתיק אותו, כי אסור שהטיעונים שלו ישכנעו פה מישהו חלילה, ואז הוא יצביע למפלגה תוכנית טראמפ היא אסון בסדר גודל לא יאמן לשמאל. רעיונית. קצת כמו הקמת מדינת ישראל לכנסייה. זה מפרק תשתיות של שנים, הדבר הזה. לא, אבל זה הוא עשה במניעת התקציב. זאת אומרת, כל ארגוני השמאל פה פחות או יותר ניזונו מ-USAID. תכף נגיע ל-USAID. אבל זה אותו דבר. אין להם תשתית רעיונית, יש להם כסף. לא. עם מספיק כסף, אפשר לשכנע בכל רעיון כמעט. אבל למה יש רעיונות? רגע, יש לנו איתות מבלומפילד, יש לנו איתות מדניאל. הציור, יפה. מה רואים פה? את אורי מלמד שם במסיבת עיתונאים. לא, את נתניהו, תקשורת המיינסטרים. לא, זה אותך, זה אתה. אני מכונת הרעל? אתה, נכון, כן. זה נכון? זה נתניהו ואני מכונת הרעל. תקשורת הימין. תקשורת הימין, חשבתי שזה אני, כי יש שם בעם אחד. אז זה אחד מול כל השמאל. אמרתי בעבר, אני שונא שקוראים לנו מכונת הרעל, לפחות לי, אני handmade, אני עושה את זה קאסטם, אני לא מכונה שמייצרת רעלים ככה בכסיתונאית. לא, כל רעל אצלי זה טיפה, בוטיק, בית מרקחת של רעל. אני בית מרקחת של רעל. הרב מלמד, אנחנו כל כך גרועים. רגע. בוטיק הרעל. בוא נע, אני משנה את זהו, זה השם החדש, תעני, תודה רבה. השם החדש של הפוד, אורי מלמד, בוטיק הרעל. אנחנו כל כך גרועים שאין לנו מכונה. לא הוזמנו, נכון, שנינו לא הוזמנו לאף לשכה של שר לתדרוך. כלום. האמת, הוזמנתי פעם אחת, זה היה עם עוד 20 ארגונים, וזה היה נחמד פעם אחת להיות חלק מאיזה משהו של דף ושרים, אבל זה קרה פעם אחת. יריב לוין לא רק שלא הסכים להתארח בשביל לקדם את הרפורמה, כן. הוא לא הזמין אותי אפילו להגיד לי, תקשיב, תמיר, זה דף המסרים, רק סתם שיהיה לך אותו. לא היה דף מסרים. זה לא יאמן. לא היה כלום. הפוליטיקאים שלנו כל כך כושלים. עובדים בצורה כל כך רעה. דרך אגב, פתחתי עכשיו דף חדש בטוויטר, שנקרא האסתטי, והוא יורד על גרפיקה של הימין, שדומה לדיסקו שקם לא יודע, בסיס כלשהו בחיל אוויר. מה אמרת עכשיו? דיסקו שקם. בחיל אוויר, הייתי בחיל אוויר קצת. יש דיסקו שקם. עושים כל יום שני, מסיבה בשקם. זה מה שזה אומר. עם טייסים, אמיתיים. אתה חייב לזכור. אנחנו אחרי 7 באוקטובר. כשאתה אומר חיל אוויר או טייסים, תגיד את זה בשקט, ושאף אחד לא, כאילו שלא, זה דבר שאדם, זה כמו להגיד, הייתי בכלא, הייתי עבריין, הסתובבתי עם אנשים, אל תגיד את זה. הנה, בוא תעשה We Love You. הייתי בקורס טייס. מה? We Love You, תמיר. We Love You. כן, נכון. כאילו, כן, 12 צעדים. וואו, 12 צעדים לטייסים. למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? זה לא יפה. אני צריך אהבה. אני לא... We love you. אני כבר לא חילוני שיש לו ביטחון עצמי. We love you. איך קוראים לו? תומר בר. זה כאילו מחולל שמות... מחה. אני קורא לו מחה. מחה. תומר בר. אני תומר ואני טייס כבר... ואני לא, סליחה, גמול, אבל אני לא טס כבר 2 אוהבים אותך, תומר. אוהבים אותך. שב. עכשיו, הפגישות האלה לפחות, שתומר בר ושל זה בחצר הכלא, זה לא בתאים.
כי יש יותר מדי אנשים, אז צריך את הפגישות שלהם לעשות במקום... אני בעד להפריד אותם, שלא יהיו ביחד. למה? הם מסוכנים שהם ביחד, גם בתוך הכלא. כמו שאתה לא שם את כל אתה כן שם. אתה כן שם. מעולה, מעולה. תוכנית טראמפ היא אסון... ואז אתה משחרר אותם גם ביחד באוטובוסים, זה מאוד נחמד. אני חוזר... נכון? שנייה רגע, יש לי מחשבה. איך אתה משחרר אותם ביחד באוטובוסים, נגיד של אגד, שנכנסים לתוך הרצועה? מי הנהג? הנהג... איך האוטובוס חוזר? נכון. אבל זה כמו... לא, הוא ערבי ישראלי, אתה יודע, זה עוד כחולה, הכל בסדר. לא, זה כמו לשאול. נכון? גם אם היה לא ערבי ישראלי החוזר. זה כמו לשאול... למה לא חוטפים אותו? איך תמר זנדברג... את הנהג. איך תמי זנדברג הלכה למוקטעה וחזרה, ואף אחד לא לבד, אישה, כאילו מה, יהודייה וזה, מה קרה? כל עוד אתה נותן את השירות. גם אני דרך אגב הייתי בתוככי בית לחם באיזה וילה מקסימה של איזשהו איש עסקים מבית לחם, וחזרתי. איך זה היה? עם נשק? יש פה יותר מדי... לא, בלי נשק. עם גדוד ג'לה? בלי נשק. הייתי חייל, אני ואמא שלי הלכנו לפגישה בתוככי בית לחם. שוב, אמרתי לך, אנחנו מבית שמאל, זה עובד, הם אוהבים אותנו. אותנו הם יאכלו אחרונים. טוב, אני חוזר רגע לנושא. את הכבד שלי יאכלו אחרון. לא. אחרון. wishful thinking. אחרון. לא. אותך הם יאכלו קודם. הפוך. הרי הזלזול שיש לאנשים כלפי בוגדים הוא מובנה. אתה מבין? זה הכי מבוזים. תוכנית טראמפ היא אסון לשמאל. אני אתן לך פריוויו, לאן זה לוקח? הבנתי כסף וזה, אבל גם יש מספיק אנשים שחושבים שיש כאן אידיאולוגיה, וזה מניע אותם. השמאל בישראל מחזיק את הערבים, את פרויקט הערבים, את פרויקט הפלסטינים, בין השאר, כדי לא להתעמת עם פרויקט המזרחיים. זה מאוד חשוב. בכל מקום אחר בעולם, ה-white guilt היה אמור להביא לזה שתהיה פה ממש צעדות של מחילה וסליחה, ולהסתובב עם יזיקים ושלשלאות, ולבקש סליחה מהמזרחים על מה שנעשה להם פה, ולעשות את הכל. לפעמים הצד המרוקאי שלי מתנצל, הצד ההונגרי שלי מתנצל בפני הצד המרוקאי. יפה. ובמקום לעשות את זה, אז אפשר לדבר על צ'חצ'חים ועל ביביסטים וזה, כי אתה הרבה יותר מוסרי, כי אתה דואג לערבושים, אתה דואג לפלסטינים. אוקיי, פיין. ברגע שזה נגמר, אתה חייב לעבור למצב שכמו, נכון שיש את ה-BLM, Black Lives Matter, אז אתה צריך לעבור ל-FLM, Frank Lives Matter, נכון? ה-FLM זה התנועה שאני רוצה לקדם אותה. Frank Lives Matter, Frank History Month, יהיה פה הכל צריך לקרות עכשיו לשמאל. השלב הבא. אני מקווה שאנחנו נספיק לראות. אני לא חושב שיש כל כך הרבה אנשים שהם בשמאל הכל כך עמוק והמרקסיסטי כמו שאתה חושב, אבל בסדר. לא אמרתי הרבה. וכשאין להם תקציבים, הם אף עושים. לא, כי אין USAID, אין איחוד אירופי עוד רגע. כל הדברים האלה וזה מה שמטריף אותי, אצל כל מיני ימנים בפייסבוק, רובם דתיים, מתנצל בפני מי שכועס עליי שאני כל הזמן מאשים את הדתיים דווקא, אבל רובם דתיים, שמסבירים שפה יש אמת מסוימת, פה יש אמת, פה... אתה חושב שאתה נמצא, יא טמבל, על מגרש חוקי, תקני, שיש שתי קבוצות. יש לה קבוצה אחת, שיש לה את כל הכוח, יש לה מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים. הם חיל אוויר, הם הכלכלה, הם הביטחון, כן, הם השב"כ. כן, לא... קובי ריכטר. קובי ריכטר, ומיליארדים. שנשפכים ונשפכים ונשפכים. של כסף של אחרים. לא הכסף שלהם. לא, של הקבוצה. הם לא תורמים כל כך הרבה, זה לא שהם כאילו... לא, עכשיו כן. תעבור לתקציבים שלה. ברפורמה כן. כן, עתיד כחול לבן. אבל עיקר הכסף, הוא מגיע מחול. כן, והוא גם... ואתה יודע מה הטיפשים מהימין? תיכנסו לרשם העמותות, תסתכלו על... או לציוצים של ארבלאו, הציוצים האחרונים, חדשות 15, כפי שהוא קורא לעצמו. אבל העניין הוא, מה אומרים בדרך כלל בימין הטיפש והבאמת שלא התחנך פוליטית, כמונו בפריז ובתל אביב, לא יודע. כן, חם. הם, יש להם המון תקציבים. אנחנו לעולם לא לנו כל כך בתקציבים. אז פשוט, לא נתרום לשום דבר. כי אין שום סיבה. הם ריאל מדריד, אנחנו בקושי צפרירים חולון. אין לנו אפשרות לנצח. אז זהו. אולי נקים איזה מכבי בתל אביב לפחות, משהו כזה קבוצה עם איזשהו אופי. אני רוצה רק להגיד שההשוואה שלך לא מדויקת. ריאל מדריד כן, צפרירים חולון לא. הם ריאל מדריד. כן, הם ריאל מדריד. אנחנו קבוצת הליגה למקומות עבודה. תודה רבה. אבל לא הליגה על שלהם. נכון. ליגה ג'. ליגה ג' למקומות עבודה, נשים.
נשים? כן, זה אנחנו. אוקיי, וואו, בסה. כן. לא, אנחנו אומרים, בוא, לא נהפוך להיות גברים. בוא, לא נשים איזה סתם חולצה של גברים. לא נכרות את החזה או משהו. זה פשוט... כל מי שמתעלם מזה כשהוא פותח את הדיון. אבל גם אתה היית חלק מהבעיה עד 7 לאוקטובר. הפודקאסט הזה נפתח לפני כמה חודשים. אתה עוד עם חלב על השפתיים. ממש ככה. למה לא... אבל אני מרתיח את החלב מהר. אז הוא מתעדה, אין לי סבלנות. הפודקאסט הזה הגיע בשל, הוא התפוצץ ברגע. הוא לא בנית... עין השביעית, פרק שישי, נכון? רגע, שנייה אחת. אוקיי, עכשיו, רגע. בדרך כלל, אתה מוציא את האיזון מהאורחים. באמת? כן. באמת? בדרך כלל זה מה שקורה. אני פשוט מטריל אותך כל הזמן. ראית, הרבה אנשים כתבו, אתה מתארח אצל מלמד, כן, אתה לא מדבר, על מה אתה כתבת, על מה אתם רוצים שנדבר? אומרים לו, אתה בכלל לא תדבר, הוא לא נותן לאנשים לדבר. זה לא יאמן, נרטיב, סטיגמה, ברגע שזה תפס, להוציא את זה, זה אין סוף. אבל לי אין שום בעיה עם זה. מה? לי אין בעיה. לא, גם לי אין בעיה. אל תיתן לי לדבר, סבבה? בוא נראה אותך. בוא נדבר על USAID. לא, אנחנו נדבר עוד רגע על USAID, אבל עכשיו אנחנו נדבר רגע על כן? לא, כן, בוטיק הרעל. בוטיק הרעל זה אני. אתה נראה כמו סנטה קלאוס בבוטיק הרעל הזה. גם לא רק. תודה. אני רוצה לדבר על הקונספירציה. מה זה קונספירציה? רונן בר ביקש להופיע בישיבת הממשלה, נתן או לא נתן לו, אז הוא הדליף את זה, לא משנה, כדי לומר להם, כראש השב"כ, אז ראש השב"כ מגיע ואומר, או פרסם את זה, שחייבים להקים ועדת חקירה ממלכתית, כי יש בחוץ מלא דיבורים קונספירטיביים ושקרים על מה שקרה ב7 באוקטובר. אז חייבים להקים ועדת חקירה ממלכתית. בראשות שופט עליון, לשעבר או לא לשעבר, כי שידאג לזה שכל הקונספירציות יחוסלו. כמו שהם חיסלו את הנגד לא הבנתי, הוא רוצה להקים ועדה, פלדשטיין. והוא כבר יודע גם מה התוצאות שלו, מה המסקנות, נכון? מה הוא אומר? כי הוא היה שם, הוא יודע, אתה לא. אתה סתם מפרק קונספירציות, הוא יודע איך לחסל אותן. אז למה צריך? לכן ראש השב"כ. למה צריך להקים ועדה, אם אתה כבר יודע מה, בשבילי, כי לא בשבילו, הוא יודע, אני צריך ועדה. צריך לגלות את האמת להמונים הבורים. אז תגיד, אתה אומר, אם הוא יכתוב מה היה, זה פחות חזק מוועדה. זה יותר חזק, יש לו אמצעי אכיפה. לא, מי שלא מאמין לוועדה, אפשר להרים לו טלפון. אז למה הוא צריך ועדה? למה הוא צריך ועדה? כי זה הטוקינג פוינט, הוא קיבל דף מסרים, אתה לא מבין, הוא קיבל. אזרחי ישראל, רונן בר, אזרחי ישראל, ב7 באוקטובר, השב"כ עשה את עבודתו נאמנה. כן, היו תקלות פה ושם, אבל בסיכומו של דבר, פעלנו כשורה, ואנחנו נמשיך לשמור על ביטחונם של אזרחינו. תודה רבה. בעיקר המחלקה היהודית. מה, היה פשעי טרור יהודי ב7 לאוקטובר? כן. בדיוק, מה זאת אומרת, היו אנשים אתה יודע כמה יהודים עזבו את הבית שלהם עם נשק כדי להרוג ערבים? וואו. זה אירוע מטורף מה שהיה שם. אני לא מבין איך השב"כ לא עושה... אם כבר צריך לתת יותר כוח לשב"כ, כדי שעוד פעם כל כך בטרור יהודי לא יקרה. למנוע, כן. נכון. ואת זה, מי יכול לתת תקציבים? רק ועדת חקירה ממלכתית, שתגיד שלא היה מספיק משאבים כדי להתמודד עם כל הטרור היהודי. איך קוראים למשפחה הזאת? קלמנסון? משפחת הטרור היהודי קלמנסון? כן, משפחת פשע, כן. אנשים עדיין, ישבה פה שרה העצני, כהן, חברה ואחות, שותפה לדרך, ועדיין אתה אומר לה, אוקיי, 7 לאוקטובר זה לא... זה הגרסה הרשמית לא... א', אין גרסה רשמית, ב' אם הייתה, לא מחזיקה מים. זה כמו פרבדה. וכזה, קונספירציות. רגע, דעי לך שכשהעמדה שלך היא aligned, היא בדיוק ביחד עם העמדה של ראש המשטרה החשאית, יכול להיות שהמצב שלי יותר טוב משלך. יכול להיות שהעמדה שלי נמצאת כרגע ביתרון מסוים. עכשיו נשאל שאלה. אנשים אומרים, בסדר, זה פרטאץ', זה נכון, זה מה שאני אומר. באמת ותמיד, אני לא מאמין במה שאתה מאמין, אני מאמין בזה שצה"ל הוא צבא באמת כושל. הוא ודאי שהוא צבא כושל. לפחות בהגנה. כאילו, כל המשימות קומנדו והביפרים, זה נהדר.
תמיר דורטל, אתה יהודי חכם. אתה יהודי חכם. ואני אשאל אותך שאלה, ואתה תענה לי. יאללה. 4:30 לפנות בוקר של שמחת תורה, ראש השב"כ מעריך שתהיה חדירה. מעריך שיהיה יום קרב, יישוב 2-3, מעריך, הוא יודע שכחלק מזה העניין הוא לקחת חטופים, לקחת שבויים, הוא שולח צוות, תקילה, פאפם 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 תקילה, הוא שולח צוות תקילה, אנחנו שומעים את זה כבר שנה ומשהו, שלחו צוות תקילה, רק לאחרונה ראיתי מי דיבר על זה בפיני יחזקאלי, מה עשה צוות תקילה? אתה יודע מה הוא עושה שם? הוא נשלח לשם לחלץ משם מהר 2 בחירות בשב"כ, שהיו או בכפר עזה או בזה. לזה הוא נשלח. זאת אומרת, אתה אומר לי ככה, הוא יודע שיש סיכון לאנשים שלו שם, הוא שולח צוות, כי הוא חושש באמת שיקרה, זה לא צחוק, לחלץ אותן, מה הוא לא עושה? הוא לא מעדכן את האוגדה, הוא לא מעדכן את המשטרה, לא סוגר את הנובה, לא מעדכן חיל אוויר, טלפון קטן לשר הביטחון לממשלה, תסביר לי את זה. אתה אומר שזה מה, זה הרשלנות, כן, צה"ל כרגיל, השב"כ כרגיל, זה הרשלנות הרגילה שלהם, אתה אומר, כן, הוא רשלן, הוא לא רשלן לגבי לחלץ משם עכשיו, עם זה ותקין את האנשים שלו, שם הוא לא רשלן. אני דיברתי על צה"ל, אני לא דיברתי על השב"כ. אני דיברתי על השב"כ. הוא יכול להיות שבאמת בשב"כ היה איזה משהו, אבל צה"ל, אני רוצה תשובה רשמית שלך. מה התשובה? יכול להיות שבשב"כ היה איזה משהו. תשובה רשמית. יכול להיות שבשב"כ היה משהו, יכול להיות שבשב"כ היה איזשהו ניסיון ליום קרב. אבל צה"ל כל כך כושל שהם לא הודיעו לאוגדה. צה"ל לא הודיע לאוגדה. עזוב צה"ל לא הודיע לאוגדה. הנגדת הזאת מהמודיעין, אני לא יודע, מישהו שם בזה, לא הרים טלפון לחבר שלו באוגדה, שימו לב, יש משהו. כן. שימו לב, איזה ארגון כושל זה. כמה האופוריה הזאת, שאנחנו כל כך הרבה יותר חזקים מהאויב, האויב הוא סתם צ'יקמוק, ברגע אחד, כמו שדדו אמר, נעמיד את כל הסגריסטים האלה על גבעה ונדפוק את כולם ביחד. מה זה? זה אמר דדו ביום כיפור. הוא אמר, אני לא מפחד מהסגר, לכן אני לא מכניס את המדריך של הסגר, ההדרכה של השריונרים, לכן אני בכלל מתעלם מזה בטול שלי. וואלה, לא הכרתי. כן, אז אני חושב שבעצם כל הקונספציה והכל נובע מאופוריה, נובע מזלזול באויב, זלזול אדיר באויב. אם נתחיל להעריך את האויב כמו שצריך, בתור אנשים מקצועיים וזה, חד משמעית. לא יקרה יותר הדברים האלה. זה הכל בראש שלנו, להפסיק לזלזל בלבנט, בפרנקים. אני מתחבר לדברים שאתה אומר. זה הכל. רונן בריסטה? וואו, לחדת אותו נהדר. כן. ממש יש את עצמות על החיים. כל הכיף. כל זה מעולה. כל מי שהיה 3 דקות בצה"ל יודע את זה. אין בעיה. אפילו ג'ובניק יודע את זה. מה, גם בגל"צ הדברים לא עובדים? אבל... אתה יודע שאני הייתי קצין תורן שם אתה מבין? מה היית תורן ללכת לאבו שוקרי להביא חומוס? לאבו חסן. אבו חסן, סליחה. אל תזלזל. כל זה נהדר, כן. הקונספציה, זה לא מסביר לשנייה אחת מה שאמרתי לך עכשיו. זה לא עוזר בשביל שנייה אחת להבין. העובדה הזאת משנה את התמונה. איזה קונספציה? הוא היה בקונספציה שמה? שחמאס מורתע, שחמאס מורתע, שלא שום דבר, אבל צוות תקילה מהר תוציא את האנשים שלי משם, כי הם הולכים להגיע ולשחוט שם אנשים. ושהטכנולוגיה יכולה להוות מענה יעיל וטוב, גם כשאין שום מרחב הבטחה. מרחב הבטחה זה המרחב לפני קו המגע למי שלא מכיר. כן, כן, זה... זאת אומרת, הם יגיעו עד הגדר, עם מטענים, יפרצו את הגדר, אבל הם לא יפרצו את קו המגע. למה? לא יודע. כן, טוב, כן, קו המגע תמיד יפרץ, אבל אני שמח שהזנת לשאלה שלי היטב, ואף... שיניתי דעתי ביחס לשב"כ. ואף הקשבת בנוגע לשב"כ מה... עכשיו, אם אנחנו כבר בשב"כ, היי חבר'ה, מה העניינים? אני לא רוצה שאנשים ייעלבו פה, אנחנו מדברים עליכם בזלזול. בזלזול קצת, כאילו, למה אתם לא עושים שום דבר כדי לעצור את בוטיק הרעל, את מכונות הרעל? טלפון, קצת יחס. אבל בדיוק... וואטסאפ קטן. כמו הבדיחה הזאת, כן. כן, לפחות תתקשר למחרת, משהו. אתה ראית את הרעיון של אלי בכר בפטריוטים? לא. היועץ המשפטי של השב"כ לשעבר. מה? הוא הגיע? הוא הגיע לפטריוטים. לא. אהבתי, בדיוק. אתה אומר, רגע, הוא הגיע? למה הוא הגיע, נכון? אתה אומר, רגע, לא. הוא לא מגיע סתם. הוא לא צריך להגיע. זה לא בן אדם שמגיע סתם. הנה, תראה, מתייחסים, נותנים קצת יחס. כן.
לפחות נותנים יחס קצת לדובר הרשמי של ראש הממשלה, יפה. הוא בא לשם עם תפקיד. בסדר? זה רק אני אומר. הוא הגיע לשם, היה לו עימות שם עם זמרי. זמרי הרשה לעצמו לחרוץ לשם. חמוד, כן. גם, אתה יודע, ניגב איתו את האסלה, אבל בסדר. אני חושב שזה לא הביטוי המדויק. אז אני רוצה להביא לך פנינים מהרעיון. כי זה היה כל כך מחריד לראות. באדם ש-25 שנה נמצא בשב"כ. זה לא איזה עורך דין שהביאו מהרחוב. הוא איש שב"כ שנהיה משפטן, פשוט תוך כדי על הדרך. הם ייצרו אין-האוס שיהיה להם את הבן אדם. הצעותיו של טראמפ להעברה כפויה של תושבי עזה לירדן ומצרים, הצעות טראמפ מאיימות לחזק את ציר ההתנגדות ולמסמס את הישגי המלחמה. לפני ישראל שתי אפשרויות. לגשת לפתרון הסוגיה הפלסטינית באמצעות הסדר מדיני, רמז זה הטוב, או לשמוע לקולות הקיצוניים לערער את המציאות הביטחונית ולהבעיר את השטח. מעניין שהוא קורא לציר ההתנגדות, כי זה בעצם איך שהם קוראים לעצמם. זאת אומרת, אתה קורא לאויב בצורה שבה הוא אוהב לקרוא לעצמו, זאת אומרת, צבא השחרור הלאומי נגד הציונות. כן. הוא עלול לחזק את צבא השחרור הלאומי נגד האנשים הרעים היהודים. למה אתה קורא להם? הבחנה יפה. מה זה? אבל שוב, אתה לא קרה שום דבר. וזימון אמר לו, לא זז אצלכם כלום, אה? היה 7 באוקטובר ואתם משאירים אותה מנטרה. יש את המתונים. שנייה רגע, זה היה לפני הביטול של הכסף האמריקאי ל-USAID? או אחרי? לפני. אז עדיין הכסף לא נגמר. Follow the money. שילמו על העבודה, והעבודה צריכה להתבצע. אנשים סך הכל נותני שירותים טובים. עכשיו הכסף נגמר, ופתאום הם ידברו אחר. לאן הוא עבר מהשב"כ כשהוא סיים? לפרילנס. לא, בדיוק. שירותי אבטחה. לא. כי הוא משפטן גם, כן? קרן החדשה לישראל אולי. קרן החדשה לישראל. המכון הישראלי לדמוקרטיה. אוקיי. אותו דבר, נו. זה הכל שמות שונים. הוא מפרסם מאמרים. דרך אגב, גרפיקאי אמר לי משהו יפה, שבוע שעבר, שמשתמשים בכל הארגונים האלה באותו פונט של אחים לנשק, מה שמצביע על זה שיש להם כנראה את אותו משרד פרסום מאחורי כולם. זאת אומרת, זה סתם לוגוים שונים, אבל זה אותו פונט שהם יצבו במיוחד, ויש על פונטים הרבה פעמים זכויות יוצרים. אתה לא יכול להשתמש בפונט בשלושה ארגונים שונים, עם אותו פונט שהוא, הפונט שייך למשרד פרסום. בוודאי. זאת אומרת, להם באמת יש מכונה, עם מנוע בעירה אחד, וכל מיני, אתה יודע, תפעולים שונים. אני יודע שהמשרד שמתכלל את האירועים, לא משרד פרסום, אלא משרד יח"צ וזה, זה בן חורין אלסדרוני. איתי בן חורין הוא זה שצייץ ב7 באוקטובר, ב8:30, מטעם אחים לנשק, אנחנו קוראים לכולם להניח בצד את המחאה הזה ולהתגייס. אנחנו קוראים לכולם. גם לאלה שלא בקשירות לטוס. למרות שזה צבא הדיקטטור, זה לא השתנה, ואסור לשרת את הדיקטטור, אבל אנחנו קוראים לכולם, כי אנחנו יודעים שיש התלבטויות כרגע, אז אנחנו קוראים לכולם כן להילחם. ב8:30. ב8:30 בבוקר. שים לב שבכל זאת, שום מטוס שחיל האוויר לו עלה לאוויר ב7 לאוקטובר. ולכן בן חורין צייץ את זה עוד פעם ב2:30. כי הוא ראה שהציץ הראשון לא עובד. אנשים עדיין לא קיבלו את הממו שהתהפך, עכשיו אנחנו כן הולכים לצבא. זה לוקח זמן. זה הבעיה עם הארגונים חתרניים. אתה לא יכול להגיד את הכל בפנים, אתה חייב כאילו לדבר בקודים, ויש אנשים שהם לא מבינים את הקודים, כי הם עוד לא השתחרר הארץ באותו יום. רגע, זה לא מספיק בגידה בשבילך? כן, זה מספיק בגידה. לא אמרתי שהם לא בגדו. לא, בסדר. לא, אמרתי שהבגידה הייתה לפני 7 לאוקטובר. כן, אוקיי. לבוא ולהגיד, אני הבעלים של ה-F-16 הזה, בלעדיי הוא לא טס. ולא יהיה לכם צבא, לא יהיה לכם סייבר, לא יהיה לכם כלום. זה בגידה. אוקיי, מעולה. ולכן כל האנשים שעשו את זה, אתה יודע למה הם לא יושבים עכשיו בכלא, או יותר מזה על בגידה? כי הם המדינה, כמו לואי 14. כי אין ראיות. לא. זה לא שהם עשו את זה, גם אם יהיה ראיות. עם מיקרופונים פתוחים, עוד יום ועוד יום, בכל ערוצי חדשות. לא. לך תשיג ראיה עכשיו, לך תחפור, תנבור. בארכיונים אולי נפלטה להם בטעות הזה. לא, בפנים גלויות. הפושעים הארורים האלה. גם גולדפיין, לא היה ראיות, רק נדל"ן, רק בלוקים, אין ראיות, כלום. מי? גולדפיין, איך אתה קורא לו, עמית?
גולדפריינד. סליחה. פריינד. אינטולדיגונג. ביטה. אוקיי, אני ממשיך רגע עם אלי בכר, כי יש לו פנינים. רגע, שנייה. והוא חוזר על המוטו, הוא בא עם הטוקינג פוינט שלו. הממשלה הזאת עבדה עם הקונספט שחמאס הוא נכס, וזה מה שקרה. גם בשביל אוקטובר? מה? גם בשביל אוקטובר? מה זאת אומרת? זה בפטריוטים. כן. וואו. הוא אומר, מה הלקח מה-7 באוקטובר? שלומר שהחמאס הוא נכס, והמדיניות הזאת של הממשלה היא פשטת הרגל. זו המדיניות שפגעה לנו בביטחון. זה מפלצת שאתה מגדל אצלך בבית, וזו תוצאה ישירה של, השלימו את המשפט, החשיבה שחמאס, של להשאיר את החמאס בשלטון, זה נכס, החשיבה הזאת, היא תוצאה ישירה של, אז אני הייתי אומר, תוצאה ישירה של חוסר יכולת לעשות את המובן מאליו, ולהשמיד אותם. שסדר מדיני הוא לא אופציה, משהו כזה. וזאת 10 נקודות, בבקשה, תנו שמאלן לשעבר, חבר. תנו לילד סיגר, כמו שאומר גראוצ'ו מרקס. וזאת תוצאה ישירה של דיכוי כל אופציה אחרת. אופציה לתהליך מדיני. כן, דיכוי, בכלל בגלל שהממשלה הזאת דיכאה. זה בגלל שרצחנו את רבין, אתה לא מבין? הכל בסוף חוזר לחטא הקדמון הזה. הנה, בבקשה. וגם עכשיו החמאס בעזה, שים לב, הוא דורך עוד יותר חזק. אנחנו רואים עכשיו את התמונות. התמונות שאנחנו רואים של החטופים, עומדים במצעדים, שמראים אותם לקהל וזה. משחקי הדיונון, כן. התמונות הקשות בדיוק, הם כתוצאה מכך שאין לך שום אופציה אחרת. לכן זה קורה, כי אין משא ומתן עם יש אופציה אחרת, לעשות ככה מצבר, ולהגיד להם פה. תדקרו כאן, פה זה הברית, תדקרו, ותעשו את זה לא כואב. זמרי אומר לו, אל תעפו אותי בתנור. זמרי אומר לו, אתה מציע מדינה פלסטינית במרכז הארץ, ואתה מניח שיש שם שלטון מתון, שזה בדיוק כמו שהבטחתם ואמרתם בהתנתקות. נכון, שלטון מתון זה לעשות מוות מהיר ולא כואב. זה מתון, כי הלא מתון זה נעמי שמר, שהערבים רוצים את המוות שלהם מהוויל לך. לא, זה בעלה. מרדכי הורוביץ. ההבחנה שלי היא כזו שההבדל בין אסלאם קיצוני לאסלאם מתון, זה שבאסלאם מתון זה 54 בתולות. וכמה זה? 72. קצת פחות אינסנטיב, זה ההבדל. אתה יודע, תמריצים עובדים, אז הם ממתנים את העניין. אז הוא אומר, זה מה שאמרתם בהתנתקות אותו דבר, נכון? שנשים שם שלטון טוב, הכל יהיה בסדר. מה הוא עונה לו? הוא אומר לו, מי זה אמרתם? נחש צפה כזבן שקרן. אז הוא אומר לו, כל ראשי מערכת הביטחון, למה? הייתה התנגדות בשב"כ? הוא עוצר לרגע, כי תקע אותו שנייה, והוא אומר, מי שהחליט בסופו של דבר זה הממשלה. דרג המדיני. ממשלת הימין. כן. אז הוא אומר לו, מה שמדהים אותי זה ששום דבר לא השתנה אצלכם, זמרי צועק עליו. והוא אומר לו, מה השתנה אצלך? תגיד לי, אתה ילד, מה זה? אתה לא יכול, הם לא יכולים לנהל דיון, הוא בא למנוע דיון. הוא יושב שם כדי למנוע דיון. זו המטרה שלו. הוא שליח של כסף אמריקאי, כן, נגיד את זה שוב. למנוע... של מחלקת המדינה. של מחלקת המדינה. של מהפכת הכתיפה. כן, כן. ואתה יודע מה? יש אנשים, אני מכיר אישית אנשים, שיודעים הכל על הנושא הזה של מהפכות צבע, יודעים על CIA, יודעים מחלקת המדינה, הכל, ועדיין חושבים שהשב"כ לא היה מסוגל להיות מעורב במשהו, לא, זה קונספירציה, מה פתאום? המשטרה החשאית שלנו היא לא כמו משטרות חשאיות ואחרות בכל מקום אחר בעולם, שהם סאבוורז'ן וחתירת לא, זה, פה בארץ חמדת אבות, זה לא יכול לקרות. לא, לא היה סזון, לא היה... כלום לא קרה. האנשים האלה לא מסוגלים לרצוח יהודי כדי לקדם את האג'נדה שלהם, כמו שהם עשו 1000 פעם. אבל הפעם הזאת לא יכולה לקרות. לעצור אותו בקיבוצים. זה הם מסוגלים. לענות אותו בקיבוצים. זה הם מסוגלים. בדיוק. לרצוח את דוד של עמית סגל, את דוד רבא של עמית סגל. זה הם מסוגלים. הכל בסדר. לא. זמנים אחרים, אנשים אחרים. בוזבוזים אחרים. אחוסלים אחרים. בעלי פנקס אדום אחרים. תראה, עוד פעם, הוא שב"כ, אתה יודע מה, יש לי אמירה יותר טובה. דבר אליי. סבא שלי היה איש מאוד חכם. ואחרי הנאצים, אחרי שהוא היה באושוויץ ככה מספיק זמן... רגע, מה הוא היה? איש חכם. מספר? מספר A4241. זה המספר שלו היה. איזה עוד פעם? A4241, פה על היד. האמת, בתור חילוני חשבתי לקעקע את זה.
אבל החלטתי בסוף שלא, ואני שמח על כך כמובן. מאיר ב-241. אז הוא... זה לא הקוד של הסקודה? כן, סליחה. אני עומד להגיד פה אולי את האמירה הכי קיצונית שנשמעה פה, אפילו כולל הדברים שאתה. דבר. אחרי שהוא חווה את אושוויץ מקרוב, הוא הבין שכשהוא עולה לארץ כדאי לו להצטרף לפנקס האדום. כן, זה יותר חריף כן, זה יותר. זהו. כן. אבל זה נוסח באופן כזה שאי אפשר לגשת אליך. נכון. בניגוד לשני, אני מדבר לי לזרוק אנשים מהגגות, אם נצנח, אוקיי. הוא הבין שלא כדאי להיות בדיוק רוויזיוניסט. כן. כי דינו ירע. הוא פתלה לפני קום המדינה, גם זה היה תקופה לא טובה לרוויזיוניסטים. צדו אותם בעונת הציד. לא. אבל באמת הוא היה אדם חכם. הוא הבין בדיוק איפה מוכח. זה אוריינות פוליטית ברמה גבוהה מאוד. נכון. אתה יודע, אתה חי פה עם כל כך הרבה... אתה לא רוצה להתעסק עם מס הכנסה, אתה מצטרף למס הכנסה. זה, אתה מבין איך הדברים עובדים. ראית את הסרטון הזה של ארץ נהדרת? איזה מהם? של הממשלה המיוחלת? איך הם רוצים שהממשלה תראה? איך? עם כל החטופים. כאילו, הוא יהיה שר הביטחון, והוא יהיה שר... חטוף, אמהות של חטופים, עינב צנגאוקר תהיה שרת החמלה, לא יודע. יש לנו עסק עם אנשים ברמה כל כך נמוכה. ברמה כל כך נמוכה. זה כבר, אתה לא יכול לעשות פרודיה עליהם. אין אפשרות לעשות, יש רמה שאתה לא יכול. אתה יודע למה אין אפשרות? כי אין תוכנית פרודיה בימין. אפילו לטמה, זכרונה לברכה, סגרה את שעריה. כן. אם הייתה תוכנית קומדיה, נראה לי הכי מתקרב בתוכנית קומדיה זה התוכנית שלך. וגם היא, בלי איפור, בלי הפקה, בלי... זה טבעי? אני מקווה שלא. בדיוק. אבל מה הציור? אנחנו רוצים עוד ציור. עכשיו קיבלתי, ציור, כן, סליחה, התמנון של USAID, שב"כ, שלום עכשיו חמאס, מכון ישראל דמוקרטיה, אחים לנשק, פתח? לא, חשבתי שהם יהיו בסוף, וזה פתחי, נועם, ואני חושב שהוא לא... יפה. אני חושב שהוא משלנו. איך אני מת עליו. קיבלתי הודעה שהתקבלה, לא זה אתה, אבל התקבלה. יוני פדרמן. יכול להיות שהוא קרוב של נועם פדרמן? מעניין. אהלן אורי. אני ואשתי משוגעים על הפודקאסט שלך, וגם תורמים בשמחה. לאשתי יש בשבת יום הולדת 33, אני חושב שזה השבת שהייתה עכשיו, אבל אוקיי. אם תוכל לשלוח לה ברכה, זה יהיה מדהים. קוראים לה מירי. היה פרק אש עם זמרי, נתת לנו תקווה, תודה רבה. איזה מדהים זה שכותבים לך דבר כזה? לעצמך אתה נותן תקווה, כי אותי אתה מדכא, כאילו אתה מצחיק אותי, ומדכא אותי כל הדרך על הקבר. מירי, מזל טוב. מירי פדרמן. מירי פדרמן, מזל טוב להולדתך ה-33. עקפת את ישו, וזהו, מכאן זה השמיים עם הגבול. לא, אני מאוד לא מייאש. אני אופטימי ברמות אחרות בכלל. אתה מבין שדברים כאלה לא נאמרו עד לפני שנה. המערכת הייתה אותה מערכת, שום דבר לא השתנה, נכון? פעם ראשונה בתולדות מדינה. מה של השב"כ עוד לא הגיע לפה. זה באמת מפתיע, באמת. הדברים כאלה לא נאמרו, וזה שיותר ויותר אנשים שומעים את הדברים האלה, עוד אנשים אומרים אותם, ואומרים, כן, נכון, בטח, סופר, זה הדבר הכי הגיוני, מה יותר הגיוני מזה? זה אופטימי, זה וואחד אופטימי. וזה שאני אומר, אם אין לי פה את ההתערבות הזאת, דיברנו כמה אחוז תומכים בטרנספר, היה לך, נכון. 70, אני אמרתי 80, 85, נכון. וכמה ימים אחרי זה ראיתי שעשו סקר, וזה היה באזור 85. זה סופר אופטימי. איך אפשר לא לתמוך בטרנספר? זה let my people, אתה יודע, טרנספר מרצון. let my people go, על זה נלחמנו בברית המועצות, שיישמו את המלצות ועדת הלסינקי, ויאפשרו להם לצאת ממסך הברזל. מהגיהנום, מהגטו, גטו עזה. אם עזה גיהנום, תנו להם לצאת. אנשים ערלי לב רוצים להמשיך, מה זה... שהפלסטינים ימשיכו למות על קדושת האדמה שלהם. ימשיכו להרוג אותנו על קדושת האדמה שלהם. לא, להרוג אותנו לפעד לא אכפת, זה יהודים, אבל אני אומר, אתם הורגים גם אותם, אז מה... הם רוצים למות אבל. מי? הם אומרים, אנחנו אוהבים את המוות כמו שיהודים אוהבים את החיים. הם אומרים את זה, זה לא מספיק טוב. אתה מבין? צריכים לעשות את זה. אני יודע, הייתי מצפה למספרים הרבה יותר גדולים. אני אגיד לך משהו הרבה יותר גדולים. משהו יותר חשוב. דבר אליי. מעולם הליגה הערבית לא התכנסה על נושא שהוא לא ישראל. אין שום דבר שמאחד את מדינות ערב,
חוץ מהתנועה הציונית יימח שמה תפה. זאת אומרת, הם אומרים בעצם לעצמם, מה שהם בעצם אומרים זה שהתנועה הציונית כל כך חשובה להם, כי זה הדבר היחידי שגורם להם לאחדות. כשאצלנו יש מודעות על אחדות, זה כאילו ציונות דתית כזה, אחדות, להקריב את עצמנו על מזבח השב"כ. כן. אבל כשהם עושים אחדות, זה להקריב את היהודים על מזבח האחדות שלהם. ולכן, אומרת רות וייס, שממנה הרעיון הנפלא הזה. פרופסור. פרופסור רות וייס בשבילך, כן. זוכרת ראיינת אותה? כן, פעמיים. פעם אחת בניו יורק, פעם אחת בזום, היה כיף, היה נהדר. אישה דגולה. לא רק איזה בנון שלה, כן, אני בפודקאסט בניו יורק, הפודקאסט וזה, זה כמו צ'יפופו באפריקה, צ'יפופו בלונדון. אתה קראת לי צ'יפופו? כן, קראתי לך צ'יפופו, כי למי שגדל עם הספרים האלה, ידע שיש חלוקה מאוד ברורה. לקופיקו וצ'יפופו. קופיקו היה בקיבוץ, קופיקו היה במושב, קופיקו היה עם חולצת עבודה, מכסי עבודה. צ'יפופו חגג בחול, בדיוטי פרי, שתה וויסקי. יש גם את הכלב הזה, איך קוראים לכלב הזה שהולך, ואז החבר קיבוץ אוסף אותו? פלוטו. פלוטו כלבלב בקיבוץ מגידו. שימו לב, רוב ספרי הילדות שלנו הם כאילו ספרי ילדות של קיבוץ, כאילו הדבר הטוב, הנאור, זה הקיבוץ, זה החבר הקיבוץ. אז אתה דיברתם רות וייס, והרעיון שלה היה מה? שהאנטישמיות היא תנועה פוליטית שיש לה תמריצים פוליטיים, יש לה תועלת למי שמחזיק בה. במקום להגיד אני בגלל עצמי, או אני מסכן מפגר, או כל דבר אחר, או אני מדינה מפגר בגלל עצמי, אתה אומר לא, זה בגלל יודן. ולכן היודן יישאר יודן גם כשהוא יקים מדינה משלו, או כמו שמיכה גודמן, אני יודע שאסור להזכיר את השם הזה פה. להפך, מותר. מותר. כן. לשמצה. אבל לא, אפילו לא לשמצה, אני אגיד לך. לא, אני אגיד את הציטוט, ואז אתה תיקח את המונולוג לאן שאתה רוצה. הרצל חשב ששונאים אותנו בגלל שאין לנו מדינה, אבל היום גילינו ששונאים אותנו בגלל שיש לנו מדינה. זה של מיכה גודמן. מאוד יפה. זאת אומרת, לא, אבל זה לא נכון. האנטישמיות היא תנועה פוליטית. היא לא בגלל שליהודים יש לנו מדינה. היא בגלל שזה מועיל. מעולה. אז זה לא בגלל שאין לנו, ולא בגלל שיש לנו. זה בגלל שיש יהודים. אין הבדל, בדיוק, אז אין הבדל. לכן הוא טועה גם בזה. גודמן, שוב, שרלטן פשוט, זה הכל. השרלטנות, יש לי מקום חם בלב לשרלטנים. הם חומר נהדר, לספרים, לסרטים, זה קסם, בן אדם שיודע מה הוא עושה, קרון ארטיסט, זה חוויה. אני רגע אגיד את הדבר הכי מעניין. יובל נוח הררי. רגע, אני אגיד את הדבר הכי מעניין על מיכה גודמן. כן. בסביב נובמבר 23, באחד הזומים, אני חושב שזה זום של הרבעון הרביעי או משהו כזה, עם יואב אלר, הוא בא ואומר, אני באמת, יואב אלר, הרבעון הרביעי. מצחיק את ההורים מנהל. לא. רגע, אני צחקתי עם הפאוזה שלקחת. אצל יואב אלר? אצל יואב אלר הוא אומר, אני שכחתי אני מחקתי את כל מה שאני יודע, אני רוצה להתנקות מהקונספציה הזאת לחלוטין, שוב אני אומר את זה ברפרנס, אבל הוא לא אמר בדיוק את המילים האלה, הוא אמר, אני החלטתי שאני שוכח הכל, אני מטיל ספק בכל הדוגמות, ו8 חודשים אחר כך, יש לו ספר חדש, שילמד את כולנו את צמצום הסכסוך החדש, שמגיע לו למסקנות די דומות. די דומות, כן. לכן הוא צדק. למה? כי הוא, תראה, הוא מחק הכל, חשב מחדש על הכל, והגיע לאותן מסקנות. איזה יופי, איזה גאון. ושים לב, הוא מסוגל מכיתה א' עד כתיבת ספר, ללמוד הכל ב8 חודשים. והוא הראה לי את הספר, נפגשתי איתו, הוא הראה לי את הספר, כרוך עוד לא בקריחה שעוד לא מעוצבת וזה, אמר לי מה אתה חושב, עיינתי קצת, נתתי לו כמה הערות, אבל זה היה אוף דה רקורד, אני לא אחשוף כאן, אבל זה היה מאוד מעניין. שוב, הוא מצית את היוצר שבי, את המספר הסיפורים, את הקולנוען, זה מה שהוא עושה, אני לא יכול להתייחס אליו ברצינות, כי בוא, אתה יודע, יש גבול. אם יש משהו שמשגע אותי לא, יש אינסוף, אבל שמשגע אותי בימנים האלה, הוא לא ימין, הוא מרכז הגיאומטרי. לא. אם הימין יזוז ימינה, הוא יזוז גם קצת ימינה כדי להישאר במרכז. חד משמעית, לא דיברתי עליו. באנשי ימין פייסבוק, אגב, המעבר שלי לטוויטר, פשוט גרם לי לסבילות הרבה יותר נמוכה לפייסבוק. זה כמו גן ילדים, אנשים מדברים שם בחוסר הבנה גמור של מה קורה ואיך זה עובד, אבל עם המון מילים ועם כישרון כתיבה מסוים. פייסבוק, טוויטר זה כיף. אני חייב לומר שכאילו רמת ההשתלחות בטוויטר, לפחות נגדי, היא 0. כנראה לא מספיק משפיע, אני לא יודע מה רוצים, אבל זה סבבה, טוויטר זה סבבה. אני כל כך נהנה שם, וגם נגדי, ההשתלחות היא 0, כי אני מוחק את כל מי חוסם, טק, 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 טק. אמרתי את זה, ב-20 שנה של פייסבוק מחקתי 4 אנשים, יומיים בטוויטר מחקתי 100 אנשים.
לא אכפת לי, חסמתי, לך מפה, לא באתי, אבל זה העניין. אבל גם בלי הם רגש. חושבים... לא, אבל גם בלי רגש, אתה חוסם אותם, כאילו אתה אומר, אוקיי, הוא לא אינטליגנטי. כן, אני מחוק אותו. זה בדיוק שואלים אותי, למה אתה לא מביא שמאלנים? על מה יש לדבר איתם? לא הבנתי, על מה, זה לא שיחה. אתם מטומטמים, ודי... אבל גם מה שאתה עושה זה לא שיחה. זה מעייף. זאת אומרת? זה לא שיחה. ברור. איתך. כן. לא, איתך כן, שאלתי אותך שאלות קשות ונקבות, מה אתה מדבר? למה זה? ספר לי עוד. שאלתי אותך למשל על... לא, I rest my case, לא שאלת כלום. אוקיי. הנה, סתם לדוגמה, אני חייב. אני יודע שזה לא... רגע, נגדיל את זה. למה זה לא גדל? כן. 1,000,000 שאלות, מי שכתבה 1,000,000 שאלות שיש לה על אחרי ההצהרה של טראמפ. האם טראמפ התייעץ עם מישהו מהפלסטינים שהצטרכו לזה? האם מה שלמדנו, למה אני לא יודע לעשות את זה? אני כל כך משגע אותי, התרמה הזאת. השתגע לי פה, כל המסך השתגע לי פה. טוב, אני אעשה את זה מפה. זה חתרני, אבל אני אעשה את זה מפה. כי זה כל כך מתוק בעיניי. איפה אנחנו פה? לא. ליינאפ. זה קבוצת וואטסאפ שנקראת ליינאפ. הנה, יש לי את זה. I got it. האם הוא צייץ איתם? האם מה שלמדנו על האופן בו פלסטינים נצמדים וקשורים לאדמה היה שקר? האם הכל אפשר לפתור בכסף ובית יפה? אם כל מה שהפלסטינים רצו זה בית יפה ושקט, האם זה לא סותר את מה שהימין טען במלחמה שהם רוצים רק להרוג את כל היהודים, שהם נאצים? האם יש לאנשים האלה בדל כאב כשהם רואים את ההריסות? מה הם חושבים שאמורים להרגיש ערביי ישראל, או איו"ש, כשמדברים על העתקת אוכלוסייה של 1.7 מיליון איש, אישה וילדים? זה כבר נעשה. ואתם שמחתם, גם אני שמחתי, האמת. הימין, וגם אני, כותבת, הימין וגם אני, נלחמנו בזמן גירוש גוש קטיף, נגד סילוק אוכלוסייה במקום מגוריה. טענו, זה לא אנושי, והנה... והנה מה? זה בוצע. לא, והנה... ההתנתקות בוצע. והנה הימין, שאמר שזה לא אנושי, לקחת אנשים ולעקור אותם במקומם, פתאום הוא תומך. אנשים תמימים, לא נאצים. מה? אנשים תמימים, לא נאצים. נגיד יהודים להכניס למחנה השמדה, זה רע. נאצים להכניס למחנה השמדה, זה טוב. זה להיט, כן. זה מה שהיה צריך להיות. ויפה שחת קודם, בדיוק, היה צריך קודם לעשות את זה. תסביר לי איך בן אדם שיודע קרוא טוב, תסביר לי. באמת, אני לא שואל אותך ברצינות. יש הדוקטורט במשהו לדעתי, היא יודעת קרוא טוב, היא שואלת את השאלה הזאת ברצינות. רגע, אנחנו אמרנו שזה לא טוב. אז למה עכשיו אנחנו לא אומרים שזה לא טוב? follow the money. לא, אין מה... היא לא אומרת את זה ברצינות. אתה חושב שהיא אומרת את זה ברצינות? היא אומרת ברצינות. היא לא קשורה לשום גוף. אני מבטיח. אתה נחמד. זה סתם כי אין לך מחלקת תחקירים. לא, אז לא היא, אז הבא בתור, יש רשימה אתה לא מכיר אותם? לא רוצה להגיד שמות, כי לא נעים, אבל הם לא רונן בר. הם לא אנשים רעים. דבר ראשון, הם לא מבינים הרבה ילדים, ודבר שני, הילדים שלהם יורדים מהארץ, אני מכיר את הטיפוס הזה, חבריי הטובים. זה לא שמאל, אני מסביר לך שזה היא לא בשמאל. במה היא? מרכז אפילו אם אתה ימינה. אם אתה ימינה. מה היא תצביע בנט. היא תשים פתק בנט. זה נכון. היא שמה בנט גם כל, אנשים שמצביעים בנט כותבים את הדברים האלה. אני אומר... מה בנט חושב? יש לי... אני יודע בדיוק מה חושב. בנט חושב רק על דבר אחד. מה שיגרום לי להיבחר. מעולם, כן, לחזור על כיסא, לקורסאי. זה משהו שאני... אין לו מספיק כסף, הוא לא יכול להזמין אותם מאיזה מקום? מה, קורסאות? כן. כן, אחי, מה קרה? אתה אומר, בן אדם עשה אקזיט, ומה שהוא רוצה זה קורסה ממשלתית. שאנחנו שילמנו עליה, למה? דרך אגב, הייתי בקורסה הממשלתית הזו באקווריום. שוק חופשי. היא קרועה. אני מתאר לעצמי. לא, היא קרועה. לא, אתה לא מבין. אתה נמצא באיזה מקום עם כזה, הכל מחופה עץ וזה, והקורסה קרועה. ולמה? שם מחכה עכשיו שגריר ארצות הברית, שם מחכה זה נקרא אקווריום. מושחתיהו שלך, מושחתיהו ואשתו הקיסרית, שופכים את כל הכסף. רגע, אני אגיד לך עוד משהו, אתה יודע, מי נפגשתי שם באקווריום, לא עם נתניהו. נו, עם רון דרמר. אבי בלוט. יש לי איזה on the record. כאילו, הקלטתי אותו, הפגשתי איתו כדי להקליט. רגע, יש לי שני דברים להגיד. אתה לא מערך פה יותר מדי שמאלנים כאילו? מישהו שנפגש עם בלוט, עבד בעליון, קורס טייס, זה, לא. אתה סומך עליי שאני בסדר? לא, אני אגיד לך, זה נורא פשוט. מי שמתנגד,
מי שמתנגד לטרנספר, לא יישב פה. אוקיי. לא פשוט, אין לי עניין לדבר איתו. אתה רפס שכל לפי כל הכללים והתנאים. אני מתנגד לטרנספר, אני חושב שצריך למצות את הדין עם הפושעים. כן, יפה. חוק חינוך חובה, הוא זה שפוגע בנו. כי לקחו אנשים, הרבה אנשים, שיש להם את כל הכישורים להיות אנאלפביתים, יש להם את כל מה שנדרש, והסלילו אותם לקרוא וכתוב. ועכשיו אנחנו נאלצים להתמודד עם פוסטים כאלה. כאילו יש להם איזושהי capacity של חשיבה, או הבנה של משהו. לא, אבל לכתוב הם יודעים. אגב, אני לא יודע אם זה קרוא וכתוב, אני חושב שזה בעיקר כתוב. לא חושב שהם חזקים בקרוא. זה דבר. מתי בפעם האחרונה ראית שמאלנים בספר? באמת אבל. ראיתי. כן? כן. יובל נוח הררי. מה זאת אומרת? כל שנה לא אנשים שמתפרנסים מזה. לא. אנשים שקוראים. לא, קוראים אני לא יודע, אבל בסלון, יצא לי להתארח בסלונים, הספר הזה יישב. יישב? אתה צודק. כשהיינו בגיל 15 בקיבוץ, הייתה כוננית, לפחות לבנות. לא היה אז סמארטפונים. על מה אתה מדבר? לבנות הייתה כוננית, לא לעניין, זה הייתה כוננית, ותמיד היה שם את ג'ונתן ליבינגסטון השחף. זה ספר חובה, אף אחד לא קרא אותו, אף אחד לא יודע מה כתוב שם. אולי איזה מתכונים, אני לא יודע. השחף, הצעת הגשה, לא יודע. אבל זה ספר חובה בארון. אז אותו דבר, יש ספר חובה בארון עדיין, למרות הסמארטפונים שלך וכל הטכנולוגיה. אתה יודע שאני... בימי מה הוא היה ספר חובה בכיס. נכון. פנקס האדום. ספר האדום, כן. ושם זה היה פוליטיקלי קורקט, ושם נאמרו כל האמיתות. אמיתות. אנחנו מגיעים לאמיתות עכשיו. עם כל הכבוד לזה שאתה נפגשת במנהטן עם... יש לנו עוד כמה דקות. נפגשת במנהטן עם פרופסור רות וייס. אני מוזמן... אתה גם מוזמן? שאתה לא מוזמן. כמה מתנסה לך? מה, לצ'כיה? כן. בטח. יום רביעי? יום רביעי אנחנו מוזמנים למפגש עם השגרירה הצ'כית בישראל, הוד מעלתה, Her Excellency. נכון. קיבלנו הזמנות מגודרות. פעם לא קיבלתי הזמנה לשגרירות. רק אמא שלי הלכה למפגשים כאלה. לא, זה לא לשגרירות. זה הבית המעון הפרטי. למעון הפרטי של השגרירה. והרצליה פיתוח. זה תמיד שם. נכון. יש שורה שלמה של מעונות פרטיים של... צריך להציג דרכון? שאתה עובר כאילו לאדמה זרה? זה אקסטריטוריה. foreign land? זה לא foreign, זה אקסטריטוריה. יחתימו את הדרכון? שוב. לא הייתי בחול שנה. אקסטריטוריה. זה לא צ'כיה עדיין, אבל זה כבר לא הארץ. מצד שני, ברגע שנכנסת להרצליה פיתוח... יש דיוטי פרי? זה לא. כאילו. אנחנו נדווח פה, אני לפחות אדווח פה, אתה תדווח אצלך, אני לא יודע, על המפגש עם השגרירה, כי זה אירוע נדיר. אנשי ימין לא חווים מפגשים כאלה. בדיוק. צ'כיה זאת המדינה השנייה בעולם בהחזקת נשק פר בן אדם, פר קפיטה. וגם הם השניים באירופה או הראשונים באירופה בשתיית אלכוהול. משהו שם משתלב מאוד יפה ביחד. ועדיין, אנחנו מוזמנים אליה. לא, אתה צוחק, אבל ועדיין, אני מרגיש הרבה יותר רגוע להיות שם, מאשר בצרפת, הולנד וכולי. או גלילות. גלילות זה המטה של המוסד, שב"כ, מי שלא... מותר לגלות את זה? שזה המטה? שלשם תגיע הפגנת ה-20,000? לא, אני לא 200,000. אני לא יכול... אתה אופטימי. לא, 200,000 של שמאלנים, נו. יגידו לו, אתה כושל. אתה מחלק ב-50. הבנתי. אתה רוצה לדעת כמה באמת היו, תחלק ב-50. יש לי את המפתח הרשמי. בסדר? אני לא מספיק טוב בחשבון, אבל כן, האמיתות, גבירותיי ורבותיי, הגיעה שעה לחזור על הדברים הלוך וחזור, כי הזמן את העצב ליד המתים קובר, כמו שאמר חנוך לוין, והוא עושה את שלו, ואנחנו צריכים לעשות את שלנו, לעמוד כנגד הזרם. ובכן, העזתים הם נאצים, לא חמאס, לא ג'יהאד איסלאמי, לא... גם מוחמד הקטן. לא שביבה, לא ג'בהת אל-נוסרה, לא. העזתים, החל וכלה, מהראשון עד האחרון, כולם נאצים, ואם מישהו רוצה להגיד... חוץ מהנסיך הירוק. כולם נאצים, ועד שיוכח אחרת. הוא על תקן, עד שיוכח אחרת. הוא על תקן, אנחנו לא יודעים. סימן שאלה. מתנדנד, הקולות המתנדנדים. כל השאר נאצים, זה היחס. אני לא אומר עכשיו, לא אכפת לי. היחס, צריך להבין, אתה מתמודד פה עם נאצים. אוקיי. מישהו בא להגיד לי, הם יותר גרועים מהנאצים. נכון, בהרבה דברים, אבל זה לא אכפת לי, כי נאצים זה הרפרנס של... מישהו אמר לי, הם המלאק, הם לא נאצים. סבבה, שכוח, זה וור טוב, אבל נאצים יותר חזק מבחינתי עכשיו. אוקיי, זה דבר ראשון. דבר שני, כנ"ל באיו"ש, ועד שיוכח אחרת, כנ"ל גם במדינת ישראל. עד שאני לא... הרופא המרדים, עד שאני לא... הלא רוקח, הוא רק לוקח. איפה היו מחאות הענק? לא בשמי.
ב7 באוקטובר באום אל-פחם. תודה רבה לך. דרך אגב, אני חייב לעצור אותך. השלט שאני הכי זוכר, אני עוצר אותך ויהימה. בכיף. השלט שאני הכי זוכר, וגם הלכתי לספרייה הלאומית, כמו שמאלני לשעבר, מההתנתקות, זה שלט נהדר, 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 של אחד המתנחלים הקיצוניים ככל הנראה, שבאמת היו שם סליחה, לא התנתקות, ברצח רבין. את רבין. הגיע, הנה אני מראה אותו עכשיו פה למצלמה שלי, יש לי מצלמה לצורך הדבר הזה, הלכתי לספרייה הלאומית ממש בכוונה בשביל לדבר הזה, עכשיו אני פה אעשה, אני אקרב את זה, אני רואה את המצלמה שלי. הנה, השלט הזה, יש את האיש הזה, הנחמד, שכותב, אני מתבייש. עכשיו זה מה שאני, איפה השלטים האלה? בדיוק. אחרי 7 לאוקטובר, באיו"ש, בעזה, הנה אחד, דתי דוס כזה נחמד, היה. ושתבין, אני זוכר את זה, לפני 25 שנה, אני זוכר זה בידיעות אחרונות, של אני אגיד לכם את התאריך, מי שרוצה לחפש גם, י"ד בחשוון תשנ"ו, או בעברית, 7/11, מעולה. והוא עשה את זה בלי סיבה. הוא עשה את זה בלי סיבה. ואני חייב להראות עוד מיצג מאותו גיליון, בתי המשפט, אין לי כל כך הרבה זמן. מוסמכים לבטל חוק הפוגע בזכויות אדם המעוגנות בחוק יסוד. יש 2 תגובות, מי כתב אותן? זה כמובן פסק דין מזרחי. מי כתב את 2 התגובות? אחת, טובה צימוקי. השנייה, נחום ברנע. טובה צימוקי. זאת אומרת בעמוד, יש פה, אתם רואים את המודעות? יש כאן מודעות כאלה של מכירת רכבים וקשקושים. מעל זה מדברים על הביטול חוקי יסוד, זה היחס שנתנו להפיכה השיפוטית. טוב, אני ממשיך הלאה. דבר שני, טרנספר, ורק טרנספר. אין פתרון אחר. הרב כאן דיבר על סרטן, אני מדבר על תנין. זה הזה שלי. אתה לא גר עם תנין בדירה, אתה לא חולק רומייט, אין לך דירת שותפים עם תנין. זה לא עובד. כל מה שהוא רוצה, זה לאכול אותך. זה מה שהוא רוצה. אתה לא תעביר קווים ותגיד, אם נעשה פה את הקו ככה וניתן לו עוד טיפה, ניתן לו פרגיות בינתיים, ונזיז, כן, הוא דווקא תנין מתון, וזה יהיה בסדר. לא, אתה לוקח את התנין, אתה זורק אותו החוצה, זה הסיכוי היחיד שלנו לחיות. למה לא להרוג את התנין? הסיכון היחיד שלנו לחיות. למה רק לזרוק אותו החוצה? אני לא רוצה לפגוע באחיי האזרחים. בקנדה? לא הבנתי. לא יודע, לא, גם, אתה יודע מה גם? לא, מי שאפשר להעמיד לדין, תעמיד לדין. האסלאם הוא פונדמנטליסטי, ויש אומרים, כל אסלאם הוא סרטן. בעולם. רגע. הוא רוצה את העולם, הוא לא רוצה את ישראל. בסדר, אבל אתה לא יכול להעמיד לדין את הנוח'בות. אתה לא מסוגל להעמיד לדין. אתה רוצה להעמיד לדין את כל עזה? אני לא רוצה להעמיד לדין. אני רוצה להוציא אותם להורג. בסדר. את הנוח'בות. בלי דין. לא עושים דין, ואמרתי את זה לפני המלחמה, בניגוד אליך, שאתה נולדת עכשיו. כן, נכון. לא צריך, זה לא אני אמרתי, זה שמחה רוטמן אמר בפרק אצלי, אבל לא צריך להעמיד לדין את אותם טרוריסטים. צריך פשוט לבצע בהם את מה שמבצעים בשבועי מלחמה, או במקרה של לוחמים בלתי חוקיים, על פי אמנת ג'נבה, להרוג אותם. זהו, אין פה דין. הורגים אותם. וואלה. כן, הם לוחמים בלתי חוקיים, הם לבשו מדים? לא. חלקם כן. לא, בסדר, אבל... הם נלחמו לפי חוקי מלחמה? לא. נגמר. אתה יודע מה? הם לבשו מדים. כל אז לבשה מדים. אלה המדים שלהם. אני לא מקבל את זה. אני אירופאי, אני לא מוכן למדים. אלה המדים שלהם. זה לא מדים. אלה המדים הנאצים. אז אני מוצא אותו כי הם לא גרמנים שיש להם את אוגו בוס, שייצב להם את המעילי אס-אס. פיין, תהרוג אותם, ערבים, מה אפשר לעשות? מה ציפית? טרנינג תחלת עם אדידוס? בסדר, זה האנשים, זה החומר, זה מה שיש לנו. קביים. אבל כולם היו בקביים וחמור. כן. אנחנו באמצעה, בעיצומה של שתי הפיכות שמשום מה לא נגמרות עדיין. האחת היא הפיכה ביטחונית, שדיברנו עליה, הבגידה הגדולה של הצבא ומערכת הביטחון במדינת ישראל, לאורך כל שנת קפלן הארורה, שהתברר שהמטוסים שלהם, והצבא שלהם, והבוחר אין לו שום משמעות, כי סוף כל סוף הם המדינה, וכנ"ל מערכת המשפט. ושוב אתה שואל את עצמכם, איזה מהם משלשל יותר מהמקפצה? זו השאלה, וכל פעם מפתיעים, הם כאילו מעלים את הרף כל פעם עוד טיפה, עכשיו עם יצחק עמית, זה כל פעם יש איזה מישהו שיפתיע אותך. יצחק עמית מעונה, רונן בר רוצה לדבר עם הממשלה, להסביר להם שחייבים להקים, אוקיי, אני לא יודע, זה קרב קשה. היה לנו עוד משהו בדחוף באמיתות? באמיתות? טרנספר, נאצים, ויש פה הפיכה כפולה, שתי הפיכות, גם של הטייסים, גם של השב"כ, וגם של מיר. מי עוד ננסה להפוך? הפקידות. מי כתב את בחורבן ההסתדרות ננוחם? יוני בלונדי? יוני בלונדי. סורוצקין?
כן, מר סורוצקין, תודה לך. זהו, גבירותיי ורבותיי, פרק קצר מן הנדרש, משמעותית. בקושי הצלחנו לגרד טיפה ממה שזה. תמונה, קצת אמנות בימין. סיום. לא, עכשיו טיפה לשם. לא, כן. יש לי כל כך בשיער. יש משהו. מה? זה אתה בשיער. מה? לא הבנתי, מה אתם רואים פה? זה לא... בהשראת ההתחלה של הפרק, הרעיון שהוא עשה לך. אוקיי. למה יש לי כפופות כאלה? וואו, תקשיב. נכון. לא כתבת לי מספר על היד של ה-A4241. אני אספר טוב את זה לפניקה. לא נורא. זהו. ובכן, כמו שאמרתי, פרק קצר מן הראוי, אבל פרק מעולה, ותודה שבאת. תודה לכם. אתה גם תחזור, כמו רות וייס, אתה רות וייס לא. של האירוע. אתה תשוב לכאן, ביום מן הימים. נקווה לאולפן מתפקד יותר. אל תירק לא יודע מה. אני מדבר בשבחה של אכסניה. אתה אכסניה. בדיוק, לא. אוקיי, סליחה. אני בשבוע הבא בעזרת השם, או בימים הקרובים, לא יודע, אני יוצא בקמפיין, אני משיק קמפיין אדיר של תמיכה, שבאמצעותו בין השאר, אני אעבור לאולפן ביתי, ושם, אחי, אם השב"כ לא בא אליי אחרי זה, כי אני הולך יום לדבר עליו. יום. יום? יום. זה התוכנית? התוכנית היא יומית. כל יום להוציא, לא שעה וחצי בהכרח, כל יום. משהו, כולל שב"כ. השב"כ אינקלודי. דרך אגב, אני אגיד לך את המחמאה הכי גדולה שאפשר להגיד, והיא לא מהפה לחוץ, הקשבתי לכל הפרקים. וואו, זה... כן, נכון. נפסד. תודה רבה לכם, ביי. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ו60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.